אז אנחנו עוסקים מדי שבוע בנושא של תפילה, ובעצם כהמשך ישיר למה שלמדנו שבוע שעבר. שבוע שעבר דיברנו על מי שמעריך בתפילתו, ודנו אם טוב להעריך או לקצר, אבל בעצם הנושא לא היה להעריך או לקצר בתפילה, כי זה לא הנקודה. הנקודה שהייתה עיקרית בשיעור הקודם, זה להבין שבעצם תפילה זה התרחשות של הלב, ולא של השכל. תודה רבה. עוד מישהו? בוא תהיה. רגע, ישראל. תפילה זה עבודת הלב, ולכן הלב דורש לפעמים את המשך זמן כדי בעצם להתפלל מתוך הבעה רגשית, אמיתית, עמוקה, כנה, וללא פעולות והשתתפות גדולה מדי של השכל. זה מביא אותנו לדיון, לשאלה, אוקיי, אז איך מתפללים תפילת הלב הזאת, תפילה עם כוונת הלב? מה זה בעצם הנושא של כוונת תפילה? עד כמה הוא חשוב, עד כמה הוא מרכזי? אז בואו נראה קצת, בהתחלה שני מקורות. אומרת המשנה במסכת ברכות, בפרק ה', אין עומדים להתפלל, אלא מתוך כובד ראש. ברוך הבא, קיבלנו פה חיזוק. זהו, נגמרו לי הדפים. כן, אז אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. זאת אומרת, יש איזה מצב כזה שנקרא כובד ראש, שהוא המצב שממנו מתפללים. חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת מתפללים, כדי שיכוונו ליבם לאביהם שבשמיים. אז החסידים גם היו משקיעים בהכנה לפני, כדי שיוכלו להגיע למצב של כוונה. ובמקור מספר 2, הגמרא בברכות דף ל"א עמוד א', אומרת, תנו רבנן, המתפלל צריך שיכוון את ליבו לשמיים. אבא שאול אומר, סימן לדבר, תכין ליבם, תקשיב אוזניך. אם אתה רוצה שתקשיב אוזניך, אתה צריך להכין גם את ליבם. האדם צריך להכין את ליבו בתפילה. אז זה נחמד ויפה, ואף אחד לא יכול להתווכח, לא רוצה להתווכח עם דבר כזה שתפילה יש לה צורך באיזושהי כוונת הלב, אבל תראו שהגמרא לוקחת את זה צעד אחד קדימה, עד כדי כך שהיא אומרת שאדם לא נמצא בכוונה, לכאורה זה מונע ממנו לגמרי את התפילה. תראו במקור 3, הגמרא בברכות, דף למד עמוד ב', רבי חייא בר אבא צלי והדר צלי. הוא התפלל ואחר כך עוד פעם התפלל. אמר לרבי זירא, מה איתה מה אביד מרא אחי? למה אתה עושה ככה? למה אתה נוהג ככה, מתפלל ואחר כך עוד פעם מתפלל? אילימה משום דלא כיוון מר דעתי, אם זה בגלל שאדוני לא כיוון דעתו, אז הרי אמר רבי אליעזר, לעולם ימוד אדם את עצמו, אם יכול לכוון את ליבו יתפלל, ואם לאו אל יתפלל. לא היית צריך להגיע למצב כזה בכלל. אם זה בגלל שלא התכוונת, כבר קודם לכן היית צריך להיערך לזה ולהימנע מלהתפלל אם אתה חושב שאתה נמצא במצב שלא כוונה. אז רואים כאן שהכוונה היא עד כדי כך דרמטית ומרכזית, עד כדי כך שאדם צריך להימנע מלהתפלל אם הוא חושב שהוא לא יוכל לכוון. מה? אתה רוצה ללכת אחריו? רבי אליעזר. כן. אז זה דבר אחד, אז שימו לב, ותראו איך, במשך לזה גם הגמרא במסכת עירובין, במקור 5, בעירובין דף ס"ח עמוד א', אמר רב חייא בר אשי אמר רב, כל שאין דעתו מיושבת עליו, אל יתפלל. משום דנאמר, בצר אל יורה. כשצר לאדם, כשהוא טרוד במחשבות, אל יורה. יורה זה, כן, זה גם תפילה. רבי חנינא ביומא דרתח לא מצלה. ביום שהוא יתעצבן, מכירים דבר כזה, לפעמים אתה הולך לבית כנסת ויש פה איזה מישהו שאתה לא עצבני, אבל הוא גורם לך להתעצבן ואתה מתעצבן. אין דבר כזה, ביום שאתה רותח, לא מתפלל. רבי חנינא,
דאמר בצר על יורקתים. אמר רבי אלעזר, הבא מן הדרך, אל יתפלל 3 ימים. אבוה דשמואל, כי עתה באורחה לא מצא לתלת יומי. שהיה הולך בדרך, חוזר מהדרך, לא היה מתפלל 3 ימים אחר כך, כי איך זה נקרא? ג'טלג. יש כל מיני, כאילו, עד שאתה מתיישב בדעתך, ושמואל לא מצא בבית הדאית בשכרה. שמואל לא היה מתפלל בבית שהיה בו שחר, כי העדים של השחר היו כל כך תורדים אותו, שהוא לא היה מצליח להתרכז ולכוון. רואים שממש הצורך בכוונה הוא עד כדי כך חשוב, שהוא גרם לאנשים ולרבנים גם, והמוראים, לנטרל את עצמם ממציאות של תפילה. וכאן אני רוצה רגע לפתוח את השאלה, אוקיי, המתפלל צריך שיכוון את ליבו. מה זה אומר לכוון את ליבו? מה זה אומר? מה זה אומר תפילה בכוונה? פטור מכל המצוות שבתורה, נכון? נכון. אז מה זה אומר? מה זה אומר שתפילה צריכה כוונה? מה זה אומר לכוון? לא כבדרך אגב, אלא ממש לבוא לשם תפילה. תחשוב על המילים. על לייעד את המעשה שאני עושה אותו לשם תפילה. לשם תפילה. אוקיי, מה אתה אומר? תחשוב על המילים, לקוות שמשהו מה יקרה, לצפות שמה שהוא אומר בליבו, כן. אכן יתממש, זה בעצם התפילה, זה בעצם כוונה. כוונה, אתה אומר, להבין את מה שאני אומר, מה שאתה אומר, לרצות שזה יקרה, שזה יקרה. לרצות שזה יקרה, כי בעצם התפילה היא נוסח שמישהו אחר חיבר. ואני מתחבר שאני רוצה שזה יקרה, אני עומד מאחורי המילים האלה, אני רוצה את זה. אני לא רק מבין מה כתוב פה, אני גם רוצה את זה. אז זה סוג שני של כוונה, זה כוונה שונה מהכוונה שחיים דיבר עליה. חיים דיבר על כוונה שהיא, שהמעשה שלי יהיה בו כותרת ומשמעות של מצווה. שאני עושה את זה לשם מצווה, אני מייעד את זה, אני מתכוון להתפלל. כמו לשם ייחוד שעושים לפני מצווה. אתה אומר, לא, הכוונה לתפילה, הכוונה להבין מה אני אומר ולרצות את מה שאני אומר. חיים דיבר בכלליות על עצם התפילה. אני מדבר על התפילה. נכון, נכון, נכון. וזה 2 תשובות אפשריות לשאלה, מה זאת כוונה בתפילה? אפשר להבין שכוונה... מה? בפסוקי זמרה הוא לא מבקש. נו בסדר, שם הוא משבח. הכל בסדר. הפסוקי זמרה זה לא תפילה. תפילה זה תפילת עמידה. אז הוא יגיד לך, בפסוקי זמרה אני דואג שאני אבין את מה שאני אומר, ושליבי יעמוד מאחורי דברי השבח האלה. שאני גם אעמוד מאחורי, כמו שאני בעמידה עומד מאחורי דברי הבקשה, אני עומד בפסוקי זמרה מאחורי השבח. בסדר? מישהו מבין אחרת את מושג הכוונה בשונה ממה שחיים הציע או ממה שיואב הציע? הציעו כאן 2 כוונות. אתה אופיר, איך אתה מבין כוונה? הכנה מנטלית. מה? הכנה הכנה מנטלית. מנטלית. מה אתה הולך? מה אתה צריך לעשות? אתה הולך לבית כנסת, מה אתה הולך להתפלל? אתה עכשיו הולך להיכנס לתפילה, יש מניין, אתה נכנס כאילו למצב הזה. זה הכנה לשם. אבל מה זה, בעת התפילה, אתה מסביר איך מגיעים למצב כזה שבו אתה מסוגל לכוון. כי אתה עושה לפני זה, אתה אומר הכנה מנטלית, אתה מתארגן לקראת הפעולה. אני שואל, בתפילה עצמה, כשהיא מתרחשת, מהי הכוונה המבוקשת בתפילה? אז עד כה הציעו לנו 2 גרסאות של כוונה. כוונה אחת, כמו שאנחנו מכירים בכל המצוות, לשם קיום המצווה, שזה כמו לשם ייחוד. ויואב הציע, שכוונה בתפילה, הכוונה היא להבין את המילים ולעמוד מאחוריהם, לרצות את מה שכתוב שם. אוקיי, אז בואו נראה מה אנחנו פוגשים במקורות בהקשר הזה של כוונה לתפילה. אז תראו, אני אתחיל בדברי הרשב"א. הרשב"א על מסכת ברכות, יש גמרא שאומרת, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, עד כאן צריך כוונת הלב. דברי רבי מאיר, אמר רבא וכן הלכתה. וכדאמר נמי רב יצחק ברי דרב שמואל בר שילה וכן רבא ורב יוסף כדאית בסמוך. זאת אומרת, בקריאת שמע גם יש שאלה, לאורך כמה פסוקים אתה צריך בדיוק לשמור על הכוונה. אז יש דעה שאומרת, שבפסוק ראשון, שמע ישראל צריך להקפיד שיהיה כוונה וזה מה שמעכב. אחרי פסוק ראשון זה כבר לא מעכב. וכך רבא פוסק להלכה, אמר רבא וכן הלכתה. אומר הרשב"א, וכוונה זו מסתברא לי
דווקא לכתחילה. הלא כיוון יצא. האם הכוונה הזאת שמדוברת בפסוק ראשון של שמע היא כוונה שמעכבת? זאת אומרת שאם לא כיוונת לא יצאת, או שרק לכתחילה תכוון בפסוק ראשון. בהתחלה אומר הרשב"א כאן, שנראה לו לומר שזה רק לכתחילה. למה? מה מכריח את הרשב"א לומר שהכוונה היא רק לכתחילה? דהקיימא לן דמצוות אין צריכות כוונה. יש מחלוקת כללית האם מצוות צריכות כוונה או לא. והרשב"א מבין שהכרעת הגמרא היא שמצוות לא צריכות כוונה. במילים אחרות, מספיק שאני עושה את פעולת המצווה, זה כבר יצאתי ידי חובה, אני לא צריך שתגבה את הפעולה, תלווה את הפעולה גם כוונה מאחוריה. אז הוא אומר, אז אם אני אומר שמצוות לא צריכות כוונה, אז גם קריאת שמע לא צריכת כוונה. אם קריאת שמע לא צריכת כוונה, אז מה רבא אומר עד כאן כוונה, עד כאן פסוק ראשון כוונה, הרי לא צריך בכלל כוונה, אלא צריך לפרש שמה שאמר רבא זה רק לכתחילה. מה שרבי מאיר שעד כאן כוונה, פסוק ראשון, זה רק לכתחילה. אבל בדיעבד אם לא כיוון, יצא ידי חובה. ולמה הוא, רק שנייה, ולמה הוא יצא ידי חובה? כי מצוות לא צריכות כוונה. כן, מה אומרת שאתה? כאילו נראה לי שכל הקריאת שמע תהיה עם כוונה, לא? זה, כן, עצה טובה, אבל אז אתה צריך, בסדר, אבל אז אתה צריך להבין, אז מה רבי מאיר אומר עד כאן מצוות כוונה? מה, הוא מתנגד שפסוקים אחרים יהיו עוד? רבי מאיר אומר, שמע ישראל, השם אלוקינו שם אחד, עד כאן צריך כוונת הלב. כך רבי מאיר אומר. מה הוא מתכוון? לא מסתבר לומר שהוא מתכוון לומר שאל תכוון גם בהמשך. אלא כוונה, בדיעבד. אתה צודק שזה... בדיעבד מספיק פסוק ראשון, אבל מה שיפתח או, תתחיל ודאי שהכל כן, יפה, אבל אם אתה מסביר ככה, הרשב"א לא הסביר ככה. למה הרשב"א לא הסביר ככה? כי אם אתה מסביר ככה, אתה נתקע עם העמדה שמצוות לא צריכות כוונה. כי אז יוצא שאם לא כיוונת בפסוק ראשון של קריאת שמע, לא יצאת ידי חובה. ואם אנחנו פוסקים באופן כללי שמצוות לא צריכות כוונה, זה לא מסתדר עם הדין הזה. ולכן הרשב"א נאלץ לתת, אני עכשיו, אני מסביר את הרשב"א. שנייה. זה גם כן בדיעבד. בדיעבד, כן. לא צריכות, לא, בסדר, אבל בדיעבד, לא, אבל מה שאתה הסברת עכשיו, יואב, זה שפסוק ראשון זה גם בדיעבד מעכב. שכל שאר, לפי מה שיפתח אמר, כל שאר הפסוקים לכתחילה תכוון, ופסוק ראשון זה גם יעכב בדיעבד אם לא התכוונת. זה לא יסתדר לך אם תגיד שמצוות לא צריכות כוונה בדיעבד, אז זה יתנגש. לכן הרשב"א נאלץ לומר, זה באפשרות הראשונה, שגם מה שאמר רבי מאיר, פסוק ראשון עד כאן כוונה, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה רק לכתחילה, זה לא בדיעבד. כדי שלא יתנגש עם העמדה, מצוות לא צריכות כוונה. מה ההפרדה פה בין שמע ישראל ספציפית לבין יתר התפילה? יתר קריאת שמע אתה מתכוון, יתר קריאת שמע. למה להבחין? ההנחה היא, אני חושב, היא מתבססת על שני דברים. אריה שואל, בעצם למה נתקעת דווקא, מה יש בפסוק ראשון? אז קודם כל, אם ההבנה שעיקרה של מצוות קריאת שמע היא קבלת עול מלכות שמיים, עיקרה של קבלת עול מלכות שמיים בהכרזה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ולכן זה ולכן זה מבדיל את זה משאר הפסוקים. זה דבר אחד. דבר נוסף, בכל דרישה הלכתית שהיא דרישה מתמשכת, חכמים הבינו שלא כולם יוכלו להתמיד בזה, ולכן נתנו גרעין בסיסי. לדוגמה, כתוב שכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. משמע שמי שלא הרבה לספר ביציאת יצא ידי חובה? מי שלא הרבה. כן, אבל אני מוריד. מהו הגרעין ההכרחי שבלעדיו אני לא יצאתי ידי חובה? אז יגיד לך רבן גמליאל, כל שלא אמר 3 דברים מעולה בפסח, לא יצא ידי חובתו. פסח, מצה ומרור. אז בכל דרישה הלכתית שהיא מתמשכת, יש לך את הגרעין המחויב, יש לך את ההרחבה. אז אולי פה, בשמע ישראל, כן. זה לא מדין, הכוונה פה היא לא מדין תפילה, אלא מדין קבלת עול מלכות שמיים. ואז אם זה מדין קבלת עול מלכות שמיים, אז ודאי שזה מחייב. לא, כיוון שגם, אבל אני אסביר למה לא. למה זה לא מחייב? אני אסביר, זה מצווה יסודית, זה נכון, אבל כשאומרים מצוות לא צריכות כוונה, כשהרשב"א מבין שהכלל קובע גורף, מצוות לא צריכות כוונה, כל המצוות לא צריכות כוונה. גם מצוות קריאת שמע בתוכם לא צריכה כוונה.
אם לא צריכה כוונה, משמע שבדיעבד יצא ידי חובה, גם אם לא התכוון. ולכן הרשב"א נאלץ לומר שזו דרישה רק לכתחילה. אבל שימו לב, הרשב"א ילך לעמדה אחרת. בואו נראה. אומר הרשב"א, ואפילו פסוק ראשון, דאמעיתא דכל הנה אפילו בדיעבד כמיירא, לידוק מיני ומצוות צריכות כוונה. אפשר לדקדק מהן שמצוות צריכות כוונה. כדי קינה ממתניתין, דכתן אם כיוון ליבו יצא. אלא ודאי כדאמרן דמשום דכתן אם מתניתין כיוון ליבו יצא, משמע הלא כיוון לא יצא, ולפונקן התלמדק מינה דמצוות צריכות כוונה. אבל הנה צריך כאמרי וצריך לכתחילה, ולמצווה כתקנהו הדיעבד יצא. ואז הוא אומר, תמהני על הרמב"ם שכתב הקורא את שמה ולא כיוון ליבו בפסוק ראשון ששמה לא יצא. זה לא מסתדר לו עם הרמב"ם, כי הרמב"ם פסק מפורש שאם לא כיוונת בפסוק ראשון ששמה לא יצאת ידי חובה. ואז הרשב"א הולך להסביר, מחפש כיוון אחר, והוא אומר ככה, אבל בתוספתא ייראה קצת שאם לא כיוון לא יצא, כמו שיטת הרמב"ם. דתניא האטם, הקורא את שמה צריך שיכוון את ליבו, רבי אחי אומר משום רבי יהודה, אם כיוון את ליבו בפרק ראשון, אף על פי שלא כיוון ליבו בפרק אחרון, יצא. אז מה רואים שם? שהתוספתא מבינה שאת הדין הזה שצריך להיכוון ליבו, שזה אפילו בדיעבד. אם לא כיוון ליבו, לא יצא. כך כתוב. לכן מציע הרשב"א כיוון פרשנות אחר, והוא החשוב לענייננו, כי הוא בעצם מייצר לנו, מוליד לנו הבנה שיש שני סוגי כוונות. תראו מה הוא אומר בפתיחת הפסקה, ואפשר לי לומר עוד, לפסקה השנייה שלו, דפסוק ראשון של שמה הכוונה, צריך כוונה ואפילו בדיעבד, אפילו בדיעבד צריך כוונה. נו, אבל שאלנו, אבל פסקנו שמצוות לא צריכות כוונה, אומר הרשב"א, ואין דבר זה תלוי באידך דמצוות צריכות כוונה. דעתם בכוונה לצאת הדברים אמורים. אבל כאן צריך כוונת העניין. כלומר שלא יערר בדברים אחרים, כדי שיקבל עליו עול מלכות שמיים בהסכמת הלב. וכעניין שאמרו גם כן בברכה ראשונה של תפילה, בשילי פרק אין עומדים. זאת אומרת, אומר הרשב"א, באמת צריך לומר שמה שאמרה הגמרא שפסוק ראשון ששמה צריך כוונה, זה אפילו בדיעבד צריך. אם לא כיוונת לא יצאת ידי חובה. איך יכול להיות? אבל אמרנו מצוות לא צריכות כוונה. לא הבנת, זה בכלל כוונה אחרת. מה שאמרנו מצוות צריכות כוונה או לא צריכות כוונה, זה כוונה לצאת ידי חובת המצווה. זה כשאני עושה פעולה, אני צריך לצבוע אותה, או לא צריך לצבוע אותה, בצבע של מצווה. איך אני צובע אותה? אני מכוון לשם מצווה. הכוונה שחיים דיבר עליה. על זה התווכחו אם מצוות צריכות כוונה או לא. והלכה לפי הרשב"א נוקט, שמצוות לא צריכות כוונה. שגם אם לא צבעתי את המצווה בגוון של לשם את הפעולה שלי בצבע של מצווה, של לשם מצווה, אם עשיתי את המצווה יצאתי ידי חובה. עשיתי את הפעולה יצאתי ידי חובה. אומר, אבל זה לא קשור לשמה ישראל. בשמה ישראל, הכוונה המדוברת היא לא הכוונה לצאת ידי חובת מצווה. היא הכוונה של ההבנה של הדברים שאתה אומר והעמידה מאחוריהם. זה מה שיואב אמר. זאת כוונה מסוג אחר. ולכן כשהגמרא אומרת שפסוק ראשון של שמה חייב כוונה והיא מעכבת, הוא לא מדבר על כוונה לצאת ידי חובה, אלא כוונה של הבנת המילים והעמידה מאחורי התוכן שלהם. וגם בברכה ראשונה של העמידה, כוונה היא כוונת המילים, הבנת המילים והעמידה מאחורי התוכן שלהם. עכשיו תראו, והוא מסביר מה ההבדל. למה דווקא במצוות האלה יש פתאום כוונה חדשה שלא הכרנו עד עכשיו. הוא אומר, והטעם שבשאר מצוות שהן מצוות עשה, כל שעשה מצוותו, אף על פי שלא נתכוון לה, הרי קיים מצוותו. יהודי בנה בית ועל הגג עשה מעקה, קיים מצוות מעקה? קיים, אבל הוא לא ידע בכלל שיש מצוות מעקה. לא משנה. יהודי השיב אבדה למישהו שאיבד אותה. הוא לא ידע שיש מצוות השבת אבדה. קיים מצוות השבת אבדה? ודאי שכן, כי הוא עושה את המעשה. הכל בסדר, לא צריך, כי העיקר הוא המעשה. הרי קיים מצוותו. אמנם זה לא קיום מן המובחר, אבל לא נורא, הוא קיים מצוותו. וכל שכן שיצא עם כיוון לצאת, אף על פי שירר באמצע המצווה. אבל אלו שהן קבלת מלכות שמיים, שמע ישראל, או סידור שבחים, תפילה, אינו בדין שיהיה לבבו פונה לדברים אחרים. כי כל הפעולה פה היא פעולה של הבאה, של שבח, או של הכרזה של אמונה.
אז אם לא התכוונת, אתה לא מבין מה אתה אומר, אתה לא עומד מאחורי זה, אז זה פשוט מעשה קוף. אין פה שום משמעות למעשה. במצוות שהליבה שלהם הם מעשה, אז אני לא אכפת, אז הכוונה זה בונוס, זה יופי, זה nice to have. אבל המעשה הוא העיקר, עשית את המעשה, הכל בסדר. אבל מצוות שהעיקר שלהם הוא האמונה, התודעה, איך אפשר להסתדר בלי כוונה שם? כל המצווה זה הכוונה. כן? אלו שהם קבלת מלכות שמיים וסידור שלהם, אינו בדין שיהיה לבבו פונה לדברים אחרים, וזוהי שחילקו בין ברכה ראשונה לשאר ברכות, יש פסוק ראשון לשאר, שאם הדברים תלויים במצוות זכות כוונה או צריכות, מה לי ברכה ראשונה, מה לי שאר ברכות, ברגע שהתכוונת לשם שמיים, זה כבר טס על אוטומט, אז מה זה משנה? וזה נראה יותר וזה דרך האמת. עכשיו פחות מעסיקה אותי כאן, אנחנו לא בשיעור למדני או הלכתי, פחות מעסיקה אותי ההתקוטטות ההלכתית בין השיטות השונות, אלא יותר המקור הזה מעניין אותי, כי הוא חושף לנו בעצם הבנה שיש שני סוגי כוונות. כוונה לצאת ידי חובת המצווה, וכוונה להבין את המילים ולעמוד מאחוריהם. במקרה שלנו, כבר יואב וחיים הביאו לנו את שני הסוגים האלה, אז לכן אין פה חידוש גדול מדי. כן. זה מה שרציתי להגיד לי קודם, שהתפילה היא שונה במחלוקת הזאת משאר המצוות. למה? למשל, מצוות סוכה. ישבת בסוכה, כן, נכון. קיימת מצווה. הנחת תפילין, כן. גם קיימת מצווה. כן. היה לא ברכת דרך אגב. אפילו כן. בלי ברכה, קיימת כן. מצווה. פה עצם התפילה, נכון, נכון. בלי הכוונה, זה לא נכון, מצווה. זה בדיוק מה שאמרתי. אבל יכול שאתה רצית להגיד את זה קודם. אגב, השתמשת עכשיו בשני דוגמאות לא מוצלחות. למה לא מוצלחות? כי יש את שיטת הבח, שאומר שבמקום שבו התורה פרטה את הטעם של המצווה, שם אי אפשר להסתפק רק בכוונת ידי חובת המצווה, אפילו במצווה מעשית. רק נהיה, ומה הדוגמה של זה שהוא מביא? סוכה, תפילין וציצית. רק היית צריך להגיד ציצית ובכלל היית נופל בבור של הפח. רגע, ואני אסביר למה, מה מיוחד בהם. בסוכה כתוב למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות. אז רואים שבסוכה יש עניין לתודעה, וגם בתפילין כתוב למען תהיה תורת השם בפיך, אז לכן גם שם רואים שיש ערך לכוונה, וגם בציצית למען תזכרו את כל מצוותיי ואתם קדושים לאלוהיכם. זה ברור. אז נתת ידיים, ברכת לשם בסוכה, אכלת את הלחם בסוכה. לא חשבת עכשיו בגלל שבני כן. מצרים... לא, אז לפי הבח זה בעייתי, במקרה הזה. הבח הוא לא מוסכם, יש חולקים עליו. אבל הבח אומר דווקא המצוות האלה מצוות של מברה, אבל בעיקרון ההבחנה היא נכונה, בין מצוות של מעשה לבין מצוות של תודעה וכוונה. עכשיו בואו נלך לרמב"ם ונגלה שיש לנו כוונה שגם לא דיברנו עליה פה. שמעבר לכוונה שחיים דיבר עליה והכוונה של יואב. תראו ברמב"ם במקור מספר 8 בהלכות תפילה ונשיאת כפיים, אומר הרמב"ם בהלכה א', 5 דברים מעכבים את התפילה, אף על פי שהגיע זמנה. זאת אומרת, גם עוד שהגיע זמן, אתה לא יכול להתפלל. טהרת ידיים, כיסוי הערווה, טהרת מקום התפילה, דברים החופזים אותו, וכוונת הלב. בסדר? והרמב"ם בהלכות הבאות מהלכה א' והלאה מפרט כל אחד מ5 הגורמים האלה, מה הם דיניו ומה הכוונה ומתי הם כן מונעים אותו מלהתפלל, מתי הם לא. וכשהוא מגיע להלכה ט"ו הוא מפרט את הגורם האחרון שזה כוונת הלב. אז הוא אומר כוונת הלב כיצד? כל תפילה שאינה בכוונה אינה תפילה. ואם מתפלל בלא כוונה חוזר ומתפלל בכוונה. מצא דעתו משובשת וליבו טרוד, אסור לו להתפלל עד שיתיישב דעתו. לפיכך, הבא מן הדרך והוא עייף או מצר, אסור לו להתפלל עד שתתיישב דעתו. אמרו חכמים, ישעה 3 ימים עד שינוח ותתקרר דעתו ואחר כך יתפלל. אגב, זה לא רק הבא מן הדרך. יכול להיות באדם עסוק בביזנס. יש לו סחורה, כתב זה, עשה זה, מישהו הוא צריך להתקשר אליו, הוא עבד, הראש שלו עכשיו ב4 דברים לגמרי, הוא חכה כל רגע טלפון, עכשיו הוא פתאום להתפלל, באדם כזה יכול להתפלל. מה התפילה הזו? הראש שלו בכלל לא שם, הוא מקום אחר. אז זה הרמב"ם. הרמב"ם בפרק ד' אומר שכל תפילה שאינה בכוונה אינה תפילה, ואם מתפלל בפועל גם בדיעבד בלא כוונה, חוזר ומתפלל שוב. 2, מה שנקרא. מקור 9, הרמב"ם כותב בפרק י' הלכות נשיאת כפיים, מי שהתפלל ולא כיוון את ליבו, יחזור ויתפלל בכוונה.
ואם כיוון ליבו בברכה ראשונה, שוב אינו צריך. האם המקורות הללו, הרמב"ם הזה, נוגד את הרמב"ם השני? מה אתם אומרים? האם מה שכתוב בפרק י' נוגד את מה שכתוב בפרק ד'? לא. לא. למה לא? כי הוא אומר, רמב"ם אומר, אם לא התכוונת, צריך לחזור לתפילה. נכון. אז הוא אומר, אבל אם התכוונת, אם בכל זאת התכוונת בברכה ראשונה, אתה לא צריך לחזור. אם התכוונת בברכה ראשונה, זה לא נחשב שלא התכוונת. כן, יפה. תופס לך על הכל. כך גם אני למדתי את הרמב"ם. אבל רב חיים מבריסק לא הבין ככה את הרמב"ם. הוא הבין שהרמב"ם סותר את עצמו לכאורה. לכאורה, עד שיתרץ אותה, כן? אבל אומר הרב חיים במקור 10, 5 דברים שמעכבים את התפילה, אף על פי שהגיע זמנה וכולי בכוונת הלב. כיצד? כל תפילה שאינה בכוונת התפילה, אני מדלג לפסקה הבאה. מסתימת לשון הרמב"ם מבואר, דדין כוונה הוא על כל התפילה. שכל התפילה כוונה מעכבת בה. זאת אומרת, הרב חיים קרא את הרמב"ם בפרק ד' שמה שהוא אומר, כל תפילה שאינה בכוונה אינה תפילה, ואם מתפלל בלא כוונה צריך לחזור להתפלל, זה נכון על כל התפילה. ואז, וקשה ממה שפסק הרמב"ם בפרק י', שמה הוא פסק בפרק י'? שמי שהתפלל ולא קיבל ליבו יחזור להתפלל בכוונה, ואם קיבל ליבו בברכה ראשונה, שוב אינו צריך. דבואר להדיא משם, הכוונה אינה מעכבת רק בברכה ראשונה. אז רב חיים מבין שיש סתירה ברמב"ם, שמפרק ד' משמע שהכוונה מעכבת בכל התפילה, ובפרק י' משמע שהכוונה מעכבת רק בפסוק ברכה ראשונה. איך מיישבים את הסתירה? בסדר? אני אחזק, מה? ברכה ראשונה זה מגן אברהם. אבות, כן. איך מיישבים את הסתירה ברמב"ם? אגב, אולי למה הרב חיים לא למד כמוני וכמוך? כי אולי הרב חיים אומר, אם באמת הרמב"ם בפרק ד' מתכוון רק ברכה ראשונה, היה צריך לציין את זה גם שם. למה הוא לא ציין שם? כי שם הוא מתכוון לכל התפילה. אוקיי? אז איך מיישבים את זה? הוא מציע הרב חיים דבר מעניין, ונראה לומר, דתרי גבני כוונות יש בתפילה. יש 2 סוגים של כוונה בתפילה עצמה. האחת, כוונה של פירוש הדברים, ויסודה הוא דין כוונה, מה שיואב הסביר את הכוונה של פירוש המילים, הבנת המילים, עמידה מאחוריהם. ושנית, מהי הכוונה השנייה? שיכוון שהוא עומד בתפילה לפני השם. כמבואר בדבריו פרק ד' שם, שמה כתב שם, ומהי הכוונה? שיפנה את ליבו מכל המחשבות, ויראה עצמו כאילו עומד לפני השכינה. ונראה דכוונה זו אינה מדין כוונה, אלא שהוא מעצם מעשה התפילה. ואם אין ליבו פנוי ואינו רואה את עצמו שעומד לפני השם ומתפלל, אין זה מעשה תפילה. והרי הוא בכלל מתעסק דאין בו דין מעשה. ועל כן מעכבת כוונה כזו בכל התפילה. במקום שהיה מתעסק דינו כלא יתפלל כלל, וכאילו דילג מילות אלו. מה בעצם אומר רב חיים? הוא אומר דבר מדהים, שמה שאמרנו שאם מכוון רק בברכה הראשונה זה מספיק, זה רק לגבי הכוונה של הבנת המילים, עמידה מאחוריהם. אבל לגבי הסוג השלישי של הכוונה, שהוא השני שלו אבל שלישי שלנו בשיעור, שזה תודעת מפגש עכשווית עם הקדוש ברוך הוא. החוויה, תודעה שאני עכשיו עומד לפני השם ומדבר איתו, אני מדבר לפניו. התודעה הזאת היא מעכבת בכל התפילה, לכל אורך התפילה. ולמה? כי היא לא קשורה לדין כוונה. היא בעצם מה שהופך את המעשה שלי למעשה תפילה. הרי תראו, כשאני בונה מעקה, מה הופך את המעשה שלי למעשה של בניית מעקה? הבנייה של המעקה. מה הופך בהנחת תפילין את המעשה להנחת תפילין? כבר שאני קושר ועושה. אבל מה הופך את המעשה שלי כשאני עומד וממלמל? הרי יש הרבה אנשים שמדברים. עומדים ומדברים, לא יודע, מדברים לאב. מה הופך את זה? לתפילה מסתם דיבור סתמי.
כל מה שיכול להפוך את זה לייבוש סבלני, זה העובדה שמדברים מתוך כוונה שהם כרגע במפגש עם הקדוש ברוך הוא. כשבן אדם נפגש עם בן אדם אחר, אז המפגש הוא מוחשי. אז אני רואה שני אנשים, נמצאים במקום אחד, פונים אחד אל השני, מתקשרים, קשר עין, מדברים אחד לשני. אבל כשאתה מדבר עם ריבונו של עולם, איך אתה יודע להבחין, מה הופך את זה למפגש עם ריבונו של עולם ולא דיבור עם הקיר? רק המחשבה שאני עכשיו משוחח עם הקדוש ברוך הוא. once הפסקתי את המחשבה הזאת, חזרתי לדבר אל הקיר. מה המעד שאתה מודד את הכוונה? למה, אני צריך למדוד אותך? לא, אתה, שלך. העובדה שאתה מתכוון, אתה יודע אם אתה מתכוון או לא. אתה יודע שהנחת. נכון? אבל איך? מה אתה יודע אם אתה התכוונת או לא התכוונת? איך אתה מודד? הוא מגדיר לך מה הכוונה, ואז אתה יודע אם אתה עשית את זה. אומר לך שוב פעם הרמב"ם, מה הכוונה? כן? איפה הוא כותב את זה? מפנה ליבו מכל המחשבות, ויראה כי עצמו כאילו עומד לפני שכינה. אם אתה ראית את עצמך לאורך כל התפילה, כעומד לפני השכינה, בסדר? ופינית את מחשבותיך באופן סביר, כן? כמפגש, התרכזת עכשיו במפגש עם ריבונו של עולם, אז אתה בעצם, אתה בתפילה. אתה עשית מעשה תפילה. אם לא, אז תחשוב שחצי מהתפילה, אולי חצי מהתפילה דיברת עם הקדוש ברוך הוא, חצי דיברת עם הקיר. מה הדין של תפילה שחצי ממנה אמרת, חצי לא? מה הדין התפילה כזאת? לא יצאת ידי חובה, תחזור, תתפלל, פספסת ברכה. פספסת ברכה. מה? הרב מבריסק, חיים מבריסק אומר את זה? כן, חיים, גם הוא קוראים לו חיים. רב חיים מבריסק. עכשיו אתם מבינים שהחידוש הזה הוא חידוש, זה חומרה עצומה. כי בעצם זה אומר שאם הפסקת את התודעה שבכוונה שאתה נמצא במפגש, בחלק אחד מחלקי התפילה, היא אמנם לא נמשכת יותר מדי, בכפר חסידים נמשכת 4 דקות לכל היותר. מה? זה תלוי אם הרב נמצא או לא, לא תלוי מהחזן. רגע, שנייה, נסים רק את המשפט. למה אני רוצה להסביר למה זה חומרה עצומה? כי בעצם בכל רגע מה4 דקות האלה, אם אני איבדתי את המחשבה, ואת הכוונה שאני עומד לפני השם, התפילה בטלה ואני צריך לחזור ולהתפלל, כך יוצא לפי רב חיים מבריסק. זו חומה גדולה מאוד. כן. המציאות היא שלי, לא של אף אחד אחר. שאני צריך כל הזמן לשמור על הכוונה שלי, כי אני פתאום מתחיל לשייט. אני מניח שזה קורה ל-99% מהציבור. קל וחומר, אם בן אדם פתאום באמצע התפילה לוקח חומש ומעיין בו. וזה אני רואה הרבה מאוד, דווקא במקומות הקדושים, בישיבות וזה. כן. לא באמצע 18. כן, כשהוא בעמידה, זה מה שהוא מתכוון, תפילת עמידה. שאר התפילה זה פחות, לא, אבל לא משנה, תמשיך את הרעיון, אז מה רצית בעצם לומר? שזה בעיה. לא שב יקמר חי לכל בריאה. מי יוצא שיתפלל ככה לפי זה? למדנו שגזרה שהציבור לא עומד בה, בדיוק. היא לא גזרה. כן, הבעיה שפה יכול להיות, יפה, הקושיה שלך קושיה טובה, וזכית לכוון לדעתו של החזון איש ושל הרב עובדיה ביחד. חזון איש והרב עובדיה, רק שנייה. בוא תן לשקלא וטריא להתנהל, אחר כך תוסיף את ההערות שלך. חזון איש והרב עובדיה חולקים על הרב חיים מבריסק, ואומרים, תסתכלו במקור 11, גיליונות חזון איש על חידושי הרב מבריסק, זהו דבר שאי אפשר. מה שאומר הרב חיים, אי אפשר לקיים אותו. דבשעה שמתעשת וליבו מערער בדבר מן הדברים, ודאי יש כאן היסח הדעת, מכוונה שכתב הרב. וכבר אמרו בבא בתרא קס"ד, דעיון תפילה אין אדם ניצול מהם בכל יום. ואמרו המוראים, נחזיק טיבותא לרישא. מה זה נחזיק טיבותא לרישא? המורה אחד אומר בגמרא בירושלמי, אני מודה מאוד לראש שלי, שכשאני מגיע למודים הוא זוכר ליפול מעצמו, כי אני כבר לא נמצא שם. נחזיק טיבותא לרישא, כן? ואז הוא מנסה להבין את כוונת רב חיים. הוא אומר, אפשר כוונת הגאון ז"ל בשעה שעומד להתפלל.
וכל הכוונה סתמה כלשמה. כן, אולי רב חיים מתכוון לומר שאת התחלת התפילה צריך לעשות מתוך תודעה הזאת, אבל רב חיים ודאי לא מתכוון לזה, כל הסתירה שלו ברמב"ם נשענת על זה, שבפרק ד' נשמע שזה לאורך כל התפילה. אז הוא לא מקבל את זה. גם הרב עובדיה, תסתכלו במקור 12, גם מה שכתב הגר"ח מבריסק, שהכוונה שעומד בתפילה לפני השם יתברך היא מעכבת בכל התפילה, וכל ברכה שבתפילה שלא נאמרה מתוך כוונה זו, הוויה כאילו דילג אותה, כאילו לא אמר אותה, כאילו מתעסק, לכאורה לא משמע כן בירושלמי. שמה כתוב בירושלמי? אמר רבי חייא, אנא מן יומי לא כיוונית, אני לא כיוונתי מימיי, אלא חד זמן בא מכוונה. יום אחד רציתי לכוון, והרהרתי בליבי, מן אייל קומה מולקה קודמי, ארכה בסה אורש גלותה. בתרגום, גם באותו יום הרהרתי בליבי מי נכנס קודם לפני המלך. שמואל מספר, אני מניתי אפרוחים בתפילה. אמר רב מתנה, אנא מחזיק טיבו לראשי, אני מחזיק טובה לראשי, דקבע ומה אתם מודים, הווה קרא מגרמי, כשמגיע למודים הוא קורא בעצמו. וכן הוא בתוספות, שיבולי הלקט ובאור זרוע, ומשמע מהראשונים הנ"ל, שדברי הירושלמי כפשוטן, כי יש גדולי החסידות, שלא יכלו לסבול את הגמרא הזאת, והסבירו שבעצם מה שאמרו המוראים שאני מניתי אפרוחים, הכוונה היא סודות עליונים וכל מיני דברים כאלה, של כמובן לא שבאמת הם מנו אפרוחים בתפילה, בוא זה המוראים, אז איך אפשר להגיד? אז הוא אומר, אבל לא, ממש מה מראשונים, שדברי הירושלמי כפשוטה. ואם איתה, הרי באותה שעה שחושב בדברים אחרים, מסיח דעתו מכוונה שעומד בתפילה לפני השם יתברך, ולא יצא ידי חובה. אלא ודאי שכל שכיוון בזה בברכה ראשונה, גם בכוונה הזאת, די בזה. ואף שבשאר התפילה לא כיוון בזה בעדיה, אמרינן סתמו כפירושו, ועל דעת הראשונה הוא עושה. אז רואים, אז זהו, אומר עובדיה, אי אפשר לחיות ולעמוד בסטנדרט הזה שרב חיים מציג. אז למה הבאתי את הרב חיים הזה? קודם כל, כדאי לדעת שיש רב חיים כזה שהוא מחדש, וגם החזון איש והרב עובדיה חולקים עליו, אבל בעיקר הבאתי את הרב חיים הזה, כדי לגלות שכבה נוספת בכוונה. שכוונה בתפילה זה לא רק כוונה של לשם ייחוד לשם מצווה, וגם לא רק כוונה של הבנת המילים והעמידה מאחורי המילים, אלא זה גם ובעיקר התודעה שבה אני נמצא במפגש עם ריבונו של עולם, ואני משוחח עכשיו עם ריבונו של עולם. בעיניי זו הכוונה העיקרית ביותר של התפילה. יותר חשובה מהכוונה הבנת המילים, כי המילים בינינו זה נוסח שקבעו אנשי כנסת הגדולה. הרי לפני שקבעו, רק גם היה מתפלל בסגנון שלו. אז גם אם לא מבין את המילים לגמרי, אז נגיד שהוא מתפלל בסגנון שלו, אבל לפחות יודע, הוא חי שהוא עומד לפני ריבונו של עולם, דע לפני מי אתה עומד. אתה נמצא בתודעה של מפגש. ואם אתה באמת מאמין שאתה עכשיו מדבר עם ריבונו של עולם, למרות שזה קשה להאמין, כי זה לא נוכח, כי הקדוש ברוך הוא אתה לא שומע אותו מדבר איתך, זה יותר נשמע כמו, כן, נכון, זה יותר נשמע כמו מונולוג מאשר כדיאלוג, אבל משהו בך ישתנה, כי לצאת מפגישה עם ריבונו של עולם ולחזור להיות לגמרי אותו בן אדם, זה לא סביר, זה לא סביר. זה אמור להשפיע עליך באיזשהו אופן. אם אתה אומר תקסים, ומתצאת טקסטים, בסדר, בטקסט אתה יכול להישאר אותו דבר, כמו שנכנסת ככה יצאת. אבל אם באמת היה לך מפגש עם ריבונו של עולם, עמדת לפני השם, זה אמור להשפיע עליך. אם הכוונה הייתה חשובה מאשר עצם האמירה של הטקסט, אז עדיף שכל אחד היה אומר את מה שבליבו, ולא קורא את מה שמישהו אחר הכתיב לו. ואז זה היה בא מתוך הלב באמת. והכוונת הלב הייתה יותר גדולה. אבל, רגע, אוקיי, תשלים את מה שאתה אומר. לא, זה לגבי... לא, אז רגע, אז אני רוצה להתייחס לזה. זה לא שזה במקום, זה לא סותר. הסיבה שתקנו נוסח, כי חכמים ראו שרבים מאנשי ישראל התפללו תפילה קלושה ועילגת. אבל זה בא מתוך הלב. אבל כן, אבל זה יכול לבוא מתוך הלב עם נוסח נורמלי. אם זה שאתה מברך על כל הצרכים של עם ישראל. כל יום עובר. אם לא מבינים את הנוסח. לא, תבין אותו. תלמד אותו ותבין. תקשיב, זה טקסט... שההבנה זה תנאי ראשון. אין בעיה, בסדר.
כי אני לא יכול לדבר איתו, אם אני לא מבין מה אני אומר. כן, אבל זה אף פעם לא 0 או 1. אין דבר כזה שאתה דובר עברית ואתה מחזיק טקסט בעברית, שאתה אומר אותו 3 פעמים בשבוע 70 שנה, ואתה אומר, אני לא מבין מה כתוב פה. אז אני עומד רק לפני השם וזה לא עוזר לי כלום. ברור שאתה מבין מה כתוב פה, ואם אתה לא מבין, לא אתה באופן אישי, אתה לא רוצה להבין. כי תראה לי טקסט אחר שאתה אומר אותו כל כך הרבה פעמים, ואתה לא מתאמץ ומשתדל להבין מה עומד מאחוריו. אז בוודאי שאיזשהו גרעין של שיח לפני הקדוש ברוך הוא יש לך. מה יותר חסר לאנשים? יותר חסר לאנשים האסימון, שאני עכשיו מול לא. אבל איזה כוונה? דיברנו על 3 כוונות. הכוונה שאתה עומד מול הקדוש ברוך הוא. אם בני אדם אם אנחנו היינו באמת בחוויה הזאת עד הסוף, כל המציאות הייתה משתנה. היינו אנשים אחרים. אני חושב שהרמב"ם קבע שכל התפילה צריכה להיות בכוונה. מי שלא כיוון, לא יצא. אבל הוא ידע שאנשים לא מסוגלים להיות עם איזה כוונה. כן, אני כן. לבטל את התפילה לגמרי, אז הוא אמר לו, ברגע שאמרת, ברכה ראשונה. מראש, אתה תתכוון מלכתחילה את כל התפילה להתפלל בכוונה. להשתדל בכל הכוונה. אבל... כן, אבל קודם כל זה לא הרמב"ם. הרמב"ם בסך הכל הביא להלכה את הגמרא. הגמרא כבר אומרת שזו ברכה ראשונה. הקושי שרב חיים מתקשה בו, זה שמהרמב"ם בפרק ד' נראה שלגבי כל התפילה זה בדיעבד לא יצא. זה הבעיה. אם הרמב"ם היה כותב לכתחילה, תכוון בכל התפילה. בדיעבד לא כיוונת, כל עוד כיוונת ברכה ראשונה זה בסדר, אז לא היה בעיה בכלל. למה דווקא ברכה ראשונה? מה? מה יש בברכה ראשונה? או, שאלה טובה. מה יש בברכה ראשונה? אז אפשר להגיד פה כמה תשובות, כמה אפשרות. אפשרות אחת אפשר לומר, שברכה ראשונה, תמיד כשאתה מתחיל משהו, אתה הכי מרוכז ומכוון שאתה יכול. ולכן הכי קל לצאת ידי חובה. אם אני אגיד לך, תשמע, אתה יכול לצאת ידי חובה אם לא כיוונת ב-18 ברכות, ולו בלבד בברכה 13 כיוונת. אם ב-13 כיוונת, יצא ידי חובה. אם לא ב-13, לא יצאת. עכשיו, לך תחזיק עכשיו כוונה עד שתגיע לברכה ה-13. אבל כשזה ברכה ראשונה, ספתח, ישר אתה מתחיל, אתה כבר בהתכוונות וברצון. בעיקרון, אדם סביר שיש בו קצת רצינות של תפילה, לא אמור לפספס כוונה בברכה ראשונה. זאת אומרת, אפשר להבין שהבחירה בכוונה ראשונה היא באה מהמקום של הרצון לאפשר ליותר אנשים לצאת ידי חובה. אז זה נותן להם הזדמנות ולקחת רק את הברכה הראשונה, כי זה דורש מהם מינימום ריכוז. זה סיבה אחת. סיבה שנייה יכולה להיות שהכוח של ברכה ראשונה, שמה שבא אחריה, קצת נגרר אחריה. זאת אומרת, אם התחלתי משהו בכוונה, אז אפשר לומר שהפעילות שאמרתי אחר כך, היא נסמכת במובן מסוים על הכוונה הראשונית שהתחלתי בה את הפעולה. כל עוד לא הפסקתי ברגל גסה את הפעולה שלי, אז זה נשאר. אבל אם זה יהיה בברכה מאוחרת, אז מה שקרה לפני לא שייך לתוך הפעולה הזאת. ולכן יש היגיון נוסף בעניין של דווקא ברכה ראשונה, וזה גם חוזר על עצמו גם בפסוק ראשון של שמע, גם אותו דבר. זה גם מצד החשיבות, המרכזיות של שמע ישראל לא למלכות שמיים, אבל גם מצד זה שזה פסוק ראשון והתחלה. והתחלה יותר קל לאדם להחזיק את הכוונה שלו. בסדר? הערה קטנה רק לגופה, להלכתית, שלא עכשיו אנשים יתחילו פה להפסיק להתפלל בגלל שהם טרודים במדד S&P שלהם, ירד להם, עלה להם, והם עכשיו לא יודעים איך הם יקנו חלב ולחם. אז תסתכלו מה אומר הריטב"א במקור 6. 6 שאחרי 12 הכוונה. מישהו צריך להרגיע. מה? מישהו צריך להרגיע. כן. אומר הריטב"א, ועד אמרינן, כי הבא מן הדרך שלא יתפלל 3 ימים, אמרי רבבתא, אמרו הגדולים, שלא נאמרו דברים אלו אלא בדורות ההם, שהיה ליבם נכון. אבל עכשיו בין כך ובין כך אין מתכוונים. ומוטב שלא תתבטל התפילה. איזה ריטב"א מטורף. אומר ריטב"א, בוא, מה אתה חושב עכשיו לבטל תפילה? אנחנו יודעים מה אתם שווים. כאילו, בסדר. אומר ריטב"א, הייתה לנו ירידה כזאת, שאם אנחנו נדרוש מעצמנו את הסטנדרט של ריכוז כזה כתנאי לתפילה, כשאיפה זה דבר ודאי טוב, כעבודת השם,
אבל כתנאי לקיים את פעולת התפילה, מי יתפלל היום? מי יתפלל? ולכן צריך לומר שיש גם ערך קלוש יותר לתפילה. זה שיהודי, בעצם מה שהריטב"א אומר פה, זה שיהודי בא לתפילה 3 פעמים ביום, מתפקד בבית הכנסת, גם אם הוא לא מאוד מכוון, גם אם הוא לא מאוד, הלב שלו בוער לקדוש ברוך הוא בתפילה הזאת, עצם זה שהוא מקבל עול מלכות שמיים וחפץ בבית השם, בבית התפילה, ומגיע ופוקד אותו כדי להתפלל, גם זאת כוונה ודאי טובה וטהורה, גם אם, כן, זה שהוא בא זה בסדר, אבל זה לא אומר שבהכרח שהוא עומד, הוא נמצא בתפילה מתוך כוונה. אומר, עצם זה שהוא ניגש לשם, זה כבר איזושהי הצהרת כוונות, ולכן יש תועלת נוספת לתפילה, תועליות נוספות לתפילה, שבגללם אני לא רוצה לוותר עליה כל כך מהר. ולכן אני אומר, תרגיעו עם ההלכה של 3 ימים מהדרך לא יתפלל. הרמב"ם אגב לא אומר את הדבר הזה, דווקא נראה שהרמב"ם כן הולך עם היומרה והציפייה לכוון, ואם לא אז לא להתפלל, והריטב"א מציג את הקוטב השני. אני חושב שצריך להחזיק את שני הצדדים האלה, שמצד אחד אם הולכים רק עם הריטב"א, זה קצת מייאש מלהתכוון בכלל, כאילו לא מאמינים בנו, התייאשו מאיתנו בכלל, לא מצפים מאיתנו לכוונה. מצד שני ללכת קיצוני עם הרמב"ם, שאם אתה לא מיושב דעתו לא יתפלל בכלל, אני יכול למצוא את עצמי בלי להתפלל. יכול להיות שהרמב"ם יגיד, אני בעיה, אני מעדיף שלא תתפלל כמה פעמים, וכשאתה מתפלל זה יהיה על אמת. ולא, היה לנו ויכוח כשהיינו בצוות הרמים בישיבה, שאני הייתי בצוות הרמים, אני כבר לא בצוות של הרמים מחנכים, אבל היה ויכוח האם להגביל בחורים מלהכניס פלאפון לבית המדרש. והיה טענה של רמים, שאמרו, אני לא רוצה להגביל אותו מלהיכנס עם פלאפון לבית המדרש. למה? כי אני יודע שהוא כל כך קשור לפלאפון, לסמארטפון, שאם אני אגיד לו אתה לא נכנס, אז הוא הרבה שעות יהיה מחוץ לבית מדרש. כי הסמארטפון ינצח. אני אמרתי סברה שאולי זה יותר טוב. כי ככה לפחות בן אדם יודע מתי הוא בחוץ, מתי הוא בפנים. הוא יכול לעשות עם איזושהי עבודה. אבל להיות עם ולהיות בלי וכל מתבלבל, ואתה בפנים, שאתה חושב שאתה בפנים, ואתה בעצם בחוץ, זה מטשטש ומבלבל את כל המציאות. אז יכול להיות שגם אם הרמב"ם היינו זוכים, והרמב"ם היה יושב איתנו פה, היינו אומרים לו, אתה חותם על זה גם היום, שאדם שטרוד מהדרך וזה או משהו, הוא לא יתפלל? הוא אומר, כן. כי אני רוצה תפילה כמו שצריך תפילה. האיכות של הכוונה היא חשובה לי. ולכן, אז אני אומר, אנחנו איפשהו נעים בין הרמב"ם לבין הריטב"א. גם קורבנות היה צריך כוונה? מה? גם קורבנות, אם אנחנו אומרים שהתפילה היא קורבנות, גם קורבנות היה צריך כוונה? יש מושג של פיגול, של מחשבה מפגלת בקורבנות, יש לשמה בקורבנות, יש מימד של קורבנות, אבל זה לא אותה פעולה, דיברנו על תפילה וקורבנות, הבנו שזה לא אותה בדיוק אותה פעולה ואותם כוחות שבהכרח בדיוק פועלים. טוב, שנזכה בעזרת השם לגדל כוונתנו ולעמוד לפני בורנו, כבר מחשבה. כוח.